טוב, נחזור שוב על הבשורה שמסי לא פותח. כן. אנחנו מעריכים שזה באמת בגלל עניינים שהוא יתעסק בהם השבוע וקצת עייפות אולי. אתלטיקו מדריד, אני מניח שבגלל שמסי לא משחק, אנחנו נראה אותם אולי גם תוקפים טיפה יותר מאשר אנחנו רגילים לראות אותם. כן. אז זהו, החלפת אינפורמציה האחרונה בין השופט לעוזריו. יש לנו כדור, יש לנו קהל, יש לנו ניימר, יש לנו הכל. אינייסטה עם הכדרור הגאוני שלו. עדיין אינייסטה מכניס את הכדור הזה פנימה. הנה הזדמנות לרקיטיץ'. והשוער מציל. איזה יופי של כדור של אינייסטה. כמו החבר שלי ברקוביץ'. כן, למה לכדרר באזור הזה? הנה הזדמנות עכשיו. פרננדו טורס. צעד אחד מיותר והוא מאחר בבעיטה. זה לא ממש רחוק. גבי עליו. איך הרבה מזל שהכדור נחת בראשו של שחקן ברצלונה. הנה! איזה מזל יש לאתלטיקו מדריד. זה צריך להיות גול אבל, יורם. לזה מחכים הזדמנות אחרי 25 דקות. סרג'י רוברטו. ומה אתה אומר על זה? הכדור מגיע לסוארז עכשיו. מול שני שחקני הגנה. מכין את זה לרפיניה. רפיניה עובר טוב. עוד אחד רפיניה. ורפיניה לא מצליח לכבוש. אולי עכשיו. עוד אחד רפיניה. סוארז מנסה. אז זה שזה היה ניימר, כן. ניימר. עכשיו מקבל תיאגו. כדור עומק שלו טוב לפרננדו טורס. עושה את זה קצת לאט. הייתה פה נגיעת יד. השופט ראה את זה אבל לא שורק. פנדל ברור. 100%. נגיעת יד, לא יד צמודה. שום דבר. פותח את היד הצידה. פנדל ברור. מה, אם אין פה נבדל, יש פה גול. יש פה גול! וזהו פרננדו טורס. 1-0 אתלטיקו, דקה 52. ההגנה של ברצלונה לא קיימת בכלל. אין פה נבדל, זו מסירה גדולה של תיאגו ששולחת את טורס לאחד על אחד, ואחד על אחד וחצי נגיד. כן. אבל הוא גומר את זה כמו גדול. עכשיו אינייסטה צריך להיות קצת יותר פעיל. הנה ניימר, מופל על הדשא, עבירה. מסתירים לשוער פשוט את הכדור כדי שייקח זמן עד שהוא יראה אותו. ניימר! יופי של גול! וגולאסו! 1-1! דקה 55, ניימר עם כדור חופשי מהסרטים ממש. אז לא צריך את מסי. ניימר ברגל ימין, איזה סיבוב ישר לחיבורים. פשוט בעיטה מושלמת, יורם, פשוט בעיטה מושלמת. כמו שאמרתי, השוער לוקח לו זמן. אז רקיטיץ' יורד. כן? גם רקיטיץ' היה במשחק לא טוב. אני מניח שרפיניה עכשיו יחזור לעמדה של רקיטיץ'. הכדור מגיע ללאו מסי. הולך את זה אלכסונית יפה מאוד. הנה הזדמנות. הייתה פה אולי נגיעת יד על יד השער. ניימר בטוח. והשופט מה אומר? השופט מה אומר? מה אומר השופט? קרן. כן, כן, נגיעת יד. עם ניימר. קצת בלגן שם. הנה עכשיו בפנים. ומסי! הנה מסי! והכדור בפנים! הללויה! לאו מסי כובש את הראשון לעונת 2015-16 במהלך של טיקי טקה בתוך הרחבה. זה קורה בדקה ה-77. דורדי אלבה עם הכדור הראשון כאן. כן, וסוארז. יופי של מהלך. הילד החדש של מסי מקבל מתנה בשריקת הסיום של השופט מתאו לאוס. משאיר פרצופים עצובים באתלטיקו בוויסנטה קלדרון. ניימר עם שער אדיר בדקה 55. מסי בא אחריו כדי לקבוע 2-1 אחרי שער הפתיחה של פרננדו.